שלום. לפני יותר משבוע העליתי את ההתלבטות של מאיה, וביקשתי מכן לעזור לה להבין מה כדאי לעשות. אז תודה לכל הבנות ששלחו לי תשובות מחכימות, כל כך כיף לראות שאתן שמתמודדות עם דברים דומים, אתן יודעות מה הכי טוב והכי נכון. אז במקום לחפור לכן איך צריך להתנהל, אני רק אסכם את מה שכתבתם ואתן כבר יודעות. תחושת הארעיות היא חלק משמעותי במורכבות של הרווקות. הכל זמני, כל רגע המצב יכול להשתנות. אני גרה בדירה רק בינתיים, אני עובדת בינתיים, מטיילת עם חברות בינתיים, כי אולי בשנה הקרובה אני אתחתן. הכל זמני, שום דבר לא ודאי, ומאוד קשה לחיות ככה. שום דבר לא מלכתחילה, הכל הופך להיות בדיעבד, ולא מרגיש שבחרתי באמת. וכאן בדיוק נכנסת הדילמה של מאיה כשהיא בקשר מתקדם עם רענן. איך אפשר לחתום חוזה על דירה, להתחייב לעבודה, לסנדל את עצמה? ואם היא סוגרת משהו, מה זה אומר עליה? שהיא לא באמת מאמינה שהיא תתחתן? אז זהו, שלא. בחיי היומיום אנחנו הרבה פעמים פותחים אפשרויות, אבל במציאות שבה אנחנו חיים חייבים לקבל החלטות מעשיות. אם מאיה הייתה יכולה, היא הייתה רוצה לשים את המציאות על הולד, להקפיא הכל עד שמתברר הקשר עם רענן, ואז לקבל החלטות מתוך ודאות. אבל זה לא אפשרי. אין לנו מכונת זמן שעוצרת את המציאות או מקפיאה אותה, ואין מי שיספר לנו מה יקרה בעתיד, גם אם העתיד הזה מאוד קרוב. וזה מאוד מקשה על מאיה בקבלת החלטות, שהיא צריכה לקבל עכשיו, כי אי אפשר שהיא תישאר בלי דירה או בלי עבודה. ואז נראה לנו כאילו במציאות הכל ברור ופשוט, ורק הרווקות מביאה איתה ערפל לא ברור. אבל זה רק נדמה לנו. למען האמת, אנחנו לא יודעים כלום, בשום תחום. שנה שעברה, שכרנו דירת נופש למשפחה מראש, ופתאום בימים שקבענו היה עומס חום קיצוני. איזה באסה. אם היינו יודעים מראש, ברור שלא היינו קובעים לאותם ימים. חברה שלי קנתה דירת חלומות, קרובה לעבודה שלה, במרחק סביר מהעבודה שלו, ונוח מאוד עם מסגרות לילדים. היו מאוד שקולים בקבלת ההחלטה, אבל הבניין נפגע במלחמה עם איראן. את זה הם לא יכלו לקחת בחשבון מראש. אז למען האמת, אנחנו אף פעם לא יודעים מה יהיה בעתיד. שום דבר, אף פעם לא ברור. זה רק נדמה לנו. ובכל זאת אנחנו מקבלים החלטות ומרגישים שלקחנו בחשבון את כל השיקולים. אנחנו לא מפסיקים לקנות דירות כי אולי תהיה מלחמה, או מפסיקים לקבוע נופש כי אולי יהיו תנודות במזג האוויר. אנחנו קובעים, לפי מה שאנחנו יודעים, בעיניים האנושיות שלנו, לפי הנתונים העכשוויים. ולפעמים הכל משתבש, ואז מקבלים החלטות מחדש. וזה בדיוק מה שהמלצתי למאיה לעשות. מאיה, את כרגע בקשר מתקדם עם רענן. את מצפה שזה יתקדם, ובעזרת השם תתחתנו בחודשים הקרובים, הלוואי. אבל נכון לעכשיו, זה עדיין לא משהו שמדברים עליו, אז אי אפשר לקחת את זה בחשבון. לכן כרגע, רענן לא יהיה חלק מהשיקולים שלך בבחירת דירה ועבודה. כרגע תבחרי את, מה שהכי נכון לך כרגע. את מעדיפה דירת שותפות או כפר סטודנטים, לכי על זה. התקבעת לעבודה טובה שמתאימה לנתונים העכשוויים? לכי על זה. זה ממש לא אומר שאת לא מאמינה שתתחתני עם רענן. זה פשוט אומר שזה לא יכול להיכנס למכלול השיקולים העכשוויים שלך, כי חסרים לך מלא נתונים. יכול להיות שתוך חודש זה ישתנה, ואז תחשבי מסלול מחדש. אבל עכשיו את מתקדמת לפי מה שנכון עכשיו, למרות שאת יודעת וגם מאוד רוצה שזה ישתנה, הלוואי. אז תקבלי החלטות טובות, והלוואי שבקרוב מאוד תבשרי לנו בשורות טובות.